גם הסופרים והציירים נתמכו בידי מוסדות הגטו. לפרנסתם הם ניסחו ואיירו מודעות שונות במימון היודנראט. הסופר היידי הנודע יהושע פרלה התפרנס מכתיבת מודעות למחלקת האספקה של הקהילה. ולהצגה הדבר על פי תגור בבית היתומים בניהולו של יאנוש קורצ'אק חיבר ולדיסלב שלנגל. יותר ממילים השראה, יותר מרגש חוויה, יותר משחקנים ילדים. Musik im Ghetto fand auch statt in den Cafés. Die Cafés im Ghetto, ärmliche Cafés, in denen man kaum was zu trinken oder zu essen bekam, waren Zentren des Kulturlebens im Ghetto. Am wichtigsten ist hier das Café Stuka. Stuka ist polnisch die Kunst. In diesem Café traten 4, 5 hervorragende Leute. Władysław Szlengel, der dichtete, seine eigenen Gedichte las. רחוק ילדי, זהי שם בהרים, מעבר ליערות, מעבר לנחלים, רחוקים הם פסי הרכבת, ומסעות בים האינסוף. Die Sehnsucht der Menschen nach Kunst, Musik, Literatur ist gerade da, wo das Elend groß ist, enorm. בין חומות, בין גדרות ולבנים, עם שחר, ביום ובליל, מורעב, ארמומי וחצוף, חומק אני כמו צל. ואם יד הגורל תפתיעני, כמו במשחק מחבואים, תהיה זו מלכודת אשר תלכדני, את אימא, אל תחכי. הכלל המקובל, להימנע מן האקטואלי, להמתין עד שהחומר יזדקק ויהיה בשל לעיצוב ספרותי, לא מצא לו מהלכים בתוכנו. עד רבה, המציאות האכזרית, האיומה, המוזרה, עוררה, דחפה והניעה למחאה זועקת. רומן קרמשטיק היה צייר מוכר בפולין ובפריז, אך כשפרצה המלחמה היה בוורשה וגורש לגטו. בקיץ 1942 הוא נורה בידי הגרמנים. פצוע אנוש מסר קרמשטיק את צוואתו לחבריו האומנים. אמור לחברים שיציירו, ישליחו מאחורי גיבם את האירומים, את הדיוקנאות, את הדוממים. העולם חייב לדעת את פשעי הגרמנים. אמור להם שיציירו ממה שראו עינינו כאן, שיקריבו הכל כדי שידע העולם את החייתיות של הגרמנים. ברוח זו צעירה הלינה אולמוצקי, שמגיל 19 חיה בגטו, ולדבריה נשאה איתה תמיד נייר ועיפרון. והיה מי שהתנגד לדחף לתעד את הכאב והזוועה. עכשיו יש לצייר תמונות המפיקות רוח וזוח וזיווה של חמה, שיתנו גם ליוצר וגם לצופה את היכולת להיחלץ מן המציאות האיומה.